תמיד מרגש המעמד הזה, להגיע לכאן, להרוס את הבתים הישנים ולהתחיל את המנים. אני רוצה לספר פה על מסע מדהים שהייתי חלק ממנו, מסע של דיירים כל כך מחויבים וחברי נציגות יוצא דופן. הקבוצה הזאת פגשה קבוצה אחרת של יזם, נחוש, עם הרבה עוצמות, ואני אומר לכם, העבודה עם חברת תידר תוביל לתוצאות שאני כמעט בטוח שבכל בחירה אחרת לא היינו מגיעים אליהם. פרויקטים של התחדשות עירונית הם מרגשים במיוחד, זה לא פרויקטים רגילים. יש לנו חיבור מאוד מאוד גדול לאנשים שגרו פה, אנחנו מלווים אותם, וזה מרגש לראות אותם באים היום, אחרי שהם נתנו לנו את הדבר הכי חשוב להם. ואנחנו בעוד 3 שנים ניתן להם בית חדש. יצאנו למכרז, ותידר זכתה בפרויקט. חברה אמינה, איכותית, וזיהינו פה אנשים שאפשר לסמוך עליהם. וקיבלנו תחושה של ביטחון. אנחנו נמצאים עכשיו בתקופת מלחמה, שזה לא פשוט. הרבה יזמים מעכבים פרויקטים, ודווקא בשיא של המלחמה, חברת תידר מובילה את הפרויקט בביצוע. אז אני שמח על ההחלטה שבחרנו בהם, ואותי זה מאוד מרגש. ושמחנו מאוד על הבחירה. זו חברה שכל מי שמכיר אותה יודע שהיא חברה מאוד אמינה, שאוהבת את מה שהיא עושה, שלא בונה רק בניינים, אלא באמת בונה מתוך אהבה לבניית הארץ ואהבה לאדם. זה אנשים שגרו פה את כל החיים שלהם, גידלו את הילדים שלהם, נתנו לנו את המנדט להרוס את הבתים ולבנות להם בית חדש. זה מרגש אותי. זו משימה הכי חשובה של תידר, לבנות בתים שאנשים אוהבים ולייצר רק לקוחות מרוצים. יום כזה הוא יום של חג. זה ניקוז של הרבה מאוד תהליכים שקורים ומגיעים לכדי מימוש. יש פה עסקה שהיא עסקה חברתית. חברתית עם מאפיינים כלכליים, ואנחנו מבסוטים. והאחריות הזו שמוטלת עלינו, כל מי ששותף בפרויקט הזה, כדי לבנות לכם בית, מקום לחיות פה, לא דירה, היא אחריות שמלווה אותנו לאורך כל הדרך. אז שגם פה יהיה לנו בהצלחה.